שלום לכם, שבוע טוב, ברוכים הבאים לאצטדיון טדי בירושלים. אנחנו ממשיכים ללוות את המחזור ה-11 בליגת 1-0, והפעם בית"ר ירושלים פוגשת את הפועל באר שבע. זה מצב מסוכן, אלון תורג'מן עובר את השוער, והפועל באר שבע עולה ל-1-0. 7 דקות וחצי מהפתיחה, הפועל באר שבע ביתרון, עם מהלך שמתחיל אצל אנטוניו ספר ונגמר אצל אלון תורג'מן, שחוגג עכשיו את שערו השלישי בליגה. באר שבע 1, בית"ר ירושלים 0. הנה כדור לכיוון הרחבה, יש שם טעות, ועדיונה עובר את השוער ומשיג את השוויון. בית"ר ירושלים חוזרת 1-1. עדיונה כובש משחק ליגה שני ברציפות, מנצל שם את הטעות, את ההתמהמהות, וקצת כמו אלון תורג'מן עוקף את השוער, שולח את זה לרשת, ויש לנו כאן שער נהדר של בית"ר ירושלים. אבל היא מפעילה את יונה ואת שועה, ושועה הולך אל השער מפה! מה תגידו על זה? ירדן שועה בשער אדיר, 2-1 לבית"ר ירושלים, אחד השערים היפים ביותר שנראו כאן בעונה הזאת. הכדור משתחרר לו מהרגל לירדן שועה, ואין אף אחד שיכול לעצור אותו, רק הרשת. מיירון ג'ורג' הוא צריך להמתין לחברים, ואחד החברים קוראים לו דיונה, והוא מוסר את זה טוב למוזי שמכניס לתוך הרחבה. זו הזדמנות של בית"ר, והכדור הזה בורח לו לניב אליאסי, וזה 3-1 לבית"ר ירושלים, בישול של מזג האוויר. זה פשוט מחליק לו מבין הידיים, הרוחות והגשמים, הכדור הרטוב שקשה מאוד להסתדר איתו, ומורוזוב יכול לשמוח. ועכשיו חתואל משתחרר, גנח לוקח את הכדור, עדיין גנח ברחבה, השופט מצביע לעבר הנקודה הלבנה, כדור עונשין מ-11 מטרים לטובתה של הפועל באר שבע. גנח מוכשר מאוד, והנה הוא תורם להפועל באר שבע. גיא בדש מול מיגל סילבה, הנה זה בא, והוא מגלגל את זה בצורה בטוחה אל הרשת. הפועל באר שבע חוזרת 3-2, מחצית שלמה לפנינו, באמת שזה יכול ללכת לכל כיוון. נתיים ספר לחתואל, וחתואל מבקש לקבל את הכדור הזה מול השוער. 3-3, דקה 58, רותם חתואל מתגנב שם לתוך הרחבה, מקבל את המסירה הזאת שהוא רצה, מקדים את מיגל סילבה, ואליניב ברדה יכול לשמוח יחד עם החלוץ שלו. באר שבע חוזרת 3-3. סורו עם מורוזוב, שוב אסמאעיל סורו נותן את זה לשועה, שועה מוסר יפה למוזי, ומוזי למרכז, זה גול עצמי, זה שער עצמי, וזה שער שמחזיר לבית"ר ירושלים את היתרון. 4-3 לבית"ר ירושלים. מי שרשום על השער העצמי הזה, עדן שמיר. מנסים לנחם אותו, אבל קשה. כדור טוב, שם ימינה, באר שבע מתארגנת להתקפה משלה עכשיו. הכדור הולך לתוך הרחבה, גנח מכין אותו למרכז, הנה זה בא, והכדור נכנס! סטויאנוב! 4-4! שפשפו את העיניים, מדהימה אותנו עם המשחק הזה. 4-4, בית"ר ירושלים והפועל באר שבע נותנות כאן הצגה. וזה הכל, מסתיים לו המשחק הזה, אחד המשחקים המשוגעים שראינו כאן בשנים האחרונות. הפועל באר שבע ובית"ר ירושלים נתנו לנו כאן הצגה גדולה, 4-4 באצטדיון טדי.